בשבילי ריפוי זה קודם כל ריפוי התודעה. התודעה שנחלשת משך חייכם, והתפקיד שלי כמרפא רגשי זה לחזק מחדש את החיבור שלכם לתודעה. להעצים את התודעה שלכם, כי התודעה היא השלד שעליו אתם עומדים. אם התודעה שלנו חולה, היא לא ניזונה על ידי עצמנו בצורה מספיקה, היא עוברת דרך כל מיני פילטרים של הילדות שלנו, מטעני עבר משפחתיים, ועלינו פשוט ליצור שני מוקדי כוח. האחד, חיזוק של מי שאתם, הכישורים שלכם, רצון הלב, המשאלות, החלומות שלכם, מצד שני לנטרל את החלקים הלא בריאים, החולים, המתעקשים, להפריע, להחליש במהלך שלכם. יש פה מאבק כוחות. מי יהיה יותר נוכח? התודעה החזקה שלכם או החלק הלא בריא שלכם? ובשביל זה אתם באים אליי, שאני אעזור לכם ליצור הכרעה. משך חייכם, אינכם מתרחקים מהעולם הפנימי שלכם. וכך אתם בונים תדמית חיצונית, שהיא במידה מסוימת מסכה, שהיא במידה מסוימת משהו מלאכותי שאינו מבטא את עולמכם הפנימי. הפער הזה בין שני העולמות יוצר אצלכם את התודעה המעוותת שמבקשת תיקון, חיבור נכון, לבנות גשרים וחיבורים נכונים בין שני עולמותיכם. זה אפשרי לפתח מחדש את העולם הפנימי שהשבטתם אותו, שהקפאתם אותו לשווא. אנחנו חיים בגלגול הזה פעם אחת, יש לנו פה כמה דברים להשיג ולהגיע. מטרת הריפוי היא למעשה 3 מטרות משנה. מטרה ראשונה, להגדיל את רמת העושר הפנימי. מגיעים אליי אנשים שאומרים לי, אני לא מאושר, אני סובל. אז דבר ראשון, הריפוי אצלי מגדיל אצלכם את העושר הפנימי, את השפע הפנימי. נקודה שנייה, יש בכם כישורים, יש בכם יכולות, יש בכם אפשרויות רבות ואחרות ממה שאתם משתמשים. והנקודה השלישית, והיא אולי הכי משמעותית, כשאתם מחוברים לעצמכם, אתם נאמנים לשליחות שלכם, שלשמה נוצרתם. איפה אתה? איפה אני? זאת השאלה. בשביל זה אני כאן, לעזור לכם, כדי שתמצאו בעצמכם את המענה לשאלה. מי אני? איפה אני? איפה אני מתחיל? איפה אני נגמר? לאן אני נוסע? בשביל הריפוי, יש לי 4 גישות ריפוי ממוסדות, מוכרות ויעילות. הגישה הראשונה היא קונסטלציה משפחתית, והיא עוסקת בנטרול מטעני עבר משפחתיים, ועושים את זה בצורות שונות. ישנה המחשה, כל אדם או דמות במשפחה מקבלת ייצוג של בד מחוץ לכם. אנחנו רואים פתאום שדה קונסטלציה, שדה אנרגטי של בני המשפחה, ואנחנו יכולים לתקן דברים, ודברים שעוד לא הושלמו ולא נאמרו. לומר את זה כאן. גישה שנייה היא פוקוסינג. איך לגרום לכם, שאתם מתפזרים על 1000 כיוונים, איך לגרום לכם להתמקד למרכז שלכם, שגם הגוף שלכם ישתתף בהחלטות שלכם, ואנחנו משחקים בין הרגשות ובין הגוף כדי למצוא את המרכז שלכם. גישה שלישית
היא הילינג אנרגטית, אני מעביר לכם אנרגיות, ואחר כך אנחנו עושים שיחות מודעות, לתגבר את הערות שלכם כלפי עצמכם. ונושא רביעי זה ריפוי ביצירה. נותן לכם בלוק ציור, ואומר קשקשו, ספרו לי, מה הרגש שלכם? מה החרדה שלכם? מה עוצר אתכם? הגישה הזאת מבטאת את המעמקים, את העולם הלא מילולי, וכך אנחנו עוזרים לכם להביע את המעמקים שלכם ולהוציא אותם להווה. כדאי מאוד להגיע ולהתמקד ולמצוא את המהות שלכם, את הציר המרכזי של מי שאתם. אני יודע שישנם אנשים שאומרים, אני מקרה אבוד. איתי זה לא יצליח. כבר ניסיתי פה, ניסיתי שם. עזבו, מספיק, תנו לי לגרור את החיים איכשהו. ואני אומר לו, יש בכם גם אמונה ששוללת את עצמה. אבל כל זה, האמונות השוללות, ניתנות לנטרול ולפירוק. שתסתכלו בעצמכם במראה ותראו איזה שפע ואיזה גן עדן יש בכם. אתם מוזמנים לגלות את גינת הפלאים שלכם שנמצאת בתוככם. בשביל זה אני כאן, כדי שתגלו את הגינה הקסומה שנמצאת בתוככם ותחצינו אותה כלפי חוץ, את היופי ואת הייחוד שלכם. אני יודע שאתם מרגישים לפעמים תקועים בבור, בלי יכולת לצאת, בלי יכולת להיחלץ. אבל אפשרי לשנות כיוון, אפשרי להתרומם. אני אעזור לכם להיות הרחפן של עצמכם ולחלץ את עצמכם מהוויתור, מהייאוש, מההרגשה שלי זה לא ילך. כי אכן תצליחו להגיע למי שאתם, לשאוב כוחות בתוככם וליצור יכולת שנמצאת בתוככם. אני כאן בשבילכם, מוזמנות ומוזמנים ליצור איתי קשר. הפרטים נמצאים כאן למטה, יחד נעורר את המרפא הפנימי שבתוככם.